מה שנראה עכשיו, שלוש טבלאות, והמעניין ביותר, מה שעושה אותן משמעותיות, זה הדילוג, מספר הדילוג בין אות לאות. כמו השנה, שמיועדת למשיח. אם כן, נראה פה את שלוש הטבלאות, ואת הדילוג, מספר אותיות הדילוג. אז מה שאנחנו רואים פה, השנה שלנו, 5779, תשע"ט, וניסים לראות אם השיח מופיע בטבלה, בדילוג הזה, והנה מופיע פה משיח בדילוג הזה, עם הפגישה הטובה ביותר של בן ישי, דילוג קטן ביותר, שבמרכז יעקב אומר לבנים, את אשר יקרא אתכם ואחרי את הימים, מתי יהיה הקץ, וידוע שזה ניתן ממנו. בכל זאת יש פה רמזים, כך כתוב בזוהר, שאף על פי שלא כתוב בפירוש, לא ייתכן שהתורה תספר דבר שלא קרה, אלא ברמזים, אולי בגימטריות. יש רמז, גם הגימטריה שיקרא אתכם עם האותיות והמילים, זה השנה. והחשוב ביותר, כדי שנזכה למשיח, לבן ישי, ואחרית הימים, שתהיה הקץ, צריך את התשובה. וזה מופיע פה, תשובה מאוד מעניין. עכשיו נראה טבלה אחרת. 5778. מפורסם מה שהבאנו הרבה פעמים, ששני התאריכים צודקים. 5778 זה מניין השני עם אדם הראשון שהיה שורש המשיח. ידוע, אדם דוד משיח, כפי שאומר הארי. ו-5779 זה מבריאת העולם. אבל לגבי משיח, באמת מאוד מתאים, מהשנה הבאה, כלומר מהשנה אחרי התחלת הבריאה, שזה 5778, כן, ב-5778, גם כמובן זו אותה תופעה, גם בואים את המשיח בן ישי, מעניין מאוד שמופיע פה משיח בדילוג של 576, שזה עקום. מה שמעניין זה באמת שגם השנה הזאת, ידוע, 5776, הייתה מאוד ראויה לגאולה, אבל לצערנו כנראה התשובה הייתה חסרה, כמו שראינו בטבלה הקודמת, שמופיע בבסיס תשובה. אחרי שלמעשה שתי הטבלאות האלה, הבסיס הוא אותו דבר. רק השנים, הדילוג, זה לא יומן, הדילוג מאות לאות פה, מלשין 5,799, מיוד לחד 5,799, דילוג מעניין ביותר. גם בן ישי, הופעה של מינימלי, ברור שיש בה משמעות. בכל זאת, גם 779, שזה תשע"ט, גם במספר הזה מופיעה טבלה מעניינת. ואתם רואים פה, 779, תשע"ט, מה מופיע פה? זה מאוד מעניין. אי תשע"ט, זאת התורה, אתם יכולים לעשות, מופיע ישועה, מינימלי בתורה ישועה, צורה הפוכה זה דין, כן, זה יבוא מתוך דינים. אבל מעניין ביותר שזה הופיע, גם מופיע פה בן דוד, עם תשובה, כן, התשובה זה היסוד. למשיח שמופיע פה בדילוג של 779. בעצם היינו צריך להדגיש שפה מופיע משיח בין אות לאות, 779 אותיות. כמו שכתוב בתשע"ט, משיח ישראל, משיח לישראל. משיח השם אלוקיכם, כמו שראים במקומות האחרים. פה בן דוד, זה המשיח, וזה הולך עם ההבטחה שהקדוש ברוך הוא, תבואו לארץ השם נותן לכם. אני השם אלוקיכם בזכות האמונה, ואז תזכו לגאולה. כן, מה שמאוד מעניין פה, טבלאות שהדילוג בין אות לאות הוא כשנה שמיועדת למשיח. כן, טבלה מעניינת, טבלאות מעניינות, ויסוד חשוב, רואים עד כמה הנושא של קודם בתורה, יש בו דברים מעניינים ביותר. ראינו הרבה פעמים שהדילוגים זה גימטריה, ודילוגים מרמזים גם למה מספר אותיות הדילוג גם. וכן, ניתן השם באמת שנזכה כבר 5779, שנזכה לגאולה השלמה.
נזכה לבן ישי, נזכה לאחרית הימים. אם כן, טבלות מעניינות ויסוד מעניין בדילוגים.